Hi everybody, this is Ronnie Isaiah from Tsfat.org. I'm here with an artist, a local artist here in Tsfat, Nachman, what is your last name? Menachem Mendel Kaspinov. ויש לך בלקוח שמזמינים עבודות או אתה עושה מה שאתה רוצה ואז מוכר מה שעשית כבר? אני מודל ואף פעם לא צריך לצייר לפי הזמנה, אני מצייר פעמית מהדחף הפנימי. מה שאני מרגיש צורך לצייר זה מה שאני מצליח לצייר. ואם אנשים רוצים את האומנות שלך, איך הם משיגים אותך? אני נמצא בעיר עתיקה פה ליד בית הכנסת קוסם, אבל פה אני מוכר רק פרינטים מהתמונות שלי, כי עכשיו כל הדברים שיש לצייר את זה פעם, זה הכל נמכר וחדשים עוד לא עשיתי. בינתיים יש לי רק בידי, יש רק פרינטים של העבודות שלי של לפני כמה שנים. יש אימייל שאנשים יכולים להשיג אותך? אימייל, יש. מה האימייל? תגיד לי. Kaspinov M.M. Kaspinov, K-A-S-P-I-N-O-V. M.M. M.M. At gmail.com. יופי. תודה רבה שנתת לנו כמה דקות להכיר אותך ולראות את האומנות שלך. עכשיו אני מקווה שאני אצליח לצייר דברים חדשים. נחכות לראות דברים יפים.